אנחנו גיבורים, כתבה ריקי זקן. אנחנו לא פוחדים מהרים גבוהים, הם יכולים להבעיל אותנו רק לרגע, אחר כך מתרגלים. אנחנו לא פוחדים לנשום אוויר פסגות מלא ריאות, לטפס לגובה ולהיות רק צופים וצופות. לא נעמוד על קצה ההר ולא נחפש נחל נובע במדבר. נתאים את עצמנו לשמש החמה ולעלים הנופלים, כי אנחנו יכולים. אנו משתנים מזמן לזמן, מכאן לשם ומנושא לעניין. יש בנו רצון טוב ויש לנו יכולת לרוב, וכלום אותנו לא יכול לעצור, כי כל אחד מאיתנו הוא גיבור. אנחנו לא פוחדים מתרגילים קשים, הם רק נראים מסובכים, מתאמצים עוד קצת ומצליחים. הקו הישר תמיד בטוח וקצר, אנחנו לא פוחדים משום הר, הוא לא יכול לעשות לנו דבר. אנחנו לא נשברים כי אנחנו גיבורים. אותנו אי אפשר לשבור, כל אחד מאיתנו הוא גיבור.